היי, אז שלום לכולם, הדר ונעמה, נועם, עמית, נויה, שלום, הדיה, לידור, היי, מה המצב? מריה, רוזלי, תמר, שלום לכולם, כל מי ש... מיילין? מיילין? מילן. מילן? כן. יפה. אוקיי, אז שלום לכולם, שלום לכל המצטרפים והמצטרפות החדשים. אנחנו נעשה היום שיעור שהוא מוקדש גם לאר נובו, אבל הצד הסכמטי שלו. רגע לפני שנצא לדרך, אני רוצה קודם כל לשבח אתכם על הלוח המאוד מאוד יפה ומרשים שיצרתם, ואני גם אשמח ככה לשמוע איך זה עובד לכם. זה נחמד? מצאתם דברים מעניינים? היה לכם נחמד לגלול, לחפש, לגלוש, לאתר? אני אשמח לשמוע מה אתם חושבים. זה עובד מעולה, כן? אה, יופי, כן. אז תראו, המטרה זה לעורר בכם השראה והבנה של ה... לא, זהו, אז אי אפשר יותר להוסיף. אני עכשיו ממש ממש לפני שפתחתי את 5 דקות לפני השיעור אני מורידה את הקובץ אליי, וזהו, אי אפשר להוסיף יותר, זה נגמר. אז זה באמת כיף, אני חושבת גם, נויה, להסתכל על כאלה דברים יפים ולהבין יותר טוב מה נעשה שם בתקופה הזאת? תראו, יש כל כך הרבה רעיונות אדירים, רק אם אנחנו מסתכלים על העבודה הזאת של סטלר. תראו מה הוא עשה פה למגזין פן. פשוט כאילו האותיות צומחות מתוך הפרח. פשוט נהדר. כל כך הרבה עבודות מעניינות. בוא נראה. כן, טיפני זה לגמרי היה ארנובו, נעמה, וכיף לראות את העבודות שלו באור חדש אחרי השיעור, נכון. תשמעו, הוא עשה, אנחנו מכירים את העבודות של הויטראז' שלו, נורא מפורסמות, נמצאות בכל מקום בעולם. כן, בואו נראה אם יש לנו פה טיפני איפשהו. טיפני. נעלם? רגע. או-הו. טוב, אז אין כנראה. אבל עבודות של טיפני, אבל הוא עשה הרבה הרבה יותר מזה. הוא עשה הרבה הרבה, הנה, זה טיפני. זה טיפני, וכן, זה דברים האלה מאוד מפורסמים, המנורות שלו, אבל הוא עשה עבודות מדהימות. יש לו זכוכית שנקראת פבריל, שזה פיתוח שהוא יצר, שגורם לזכוכית להיראות כאילו גם מטאלית וגם משנת צבע כזה, זה ממש מדהים. לגמרי, יופי של דברים. אוי, הכנסייה בברטיסלבה, הייתי בה לאחרונה, אפילו לא שמתי לב שהעליתם. מה שמדהים בעיצוב של הכנסייה הזאת, זה היא נראית כולה רכה. כאילו, אם מסתכלים מקרוב, אז זה כמו מרשמלו כזה. כאילו האבן שם, הכל מקומר מאוד מאוד בעדינות כלפי פנים, וזה נותן לזה מין בולביות כזאת, ממש כאילו אם נלחץ על האבן זה יהיה רך, ממש מרתק. האם מוכרים את הווזות האלה איפשהו? באספנות, בוודאי, מוכרים את הווזות האלה. אז בנימין, מי שכותב שלא נותן לו, לא יכול לפתוח, אז תראו, אתם פשוט יכולים להיכנס מתוך, רק שנייה, מדוע אני לא רואה את זה? שנייה, הנה, בבקשה. אז אם אתם פשוט לוחצים פה, על הלינק הזה במצגת, זה תמיד נמצא הציר זמן, השקופית האחרונה במצגת זה תמיד הציר זמן, ואז לוחצים פה על זה, ומגיעים ישר לתוך הלוח שבו אפשר לראות את כל העבודות במקביל. אז זה הפתרון. הנה, זה זכוכית פבריל. זה דוגמה לזכוכית פבריל. למרות שפה הוא גם יצר, בתוך הפבריל הוא גם יצר מעין דוגמה של נוצות טווס. וואו, כן. יופי. אני מאוד אוהבת שאתם מוסיפים כמה מילים משלכם, שמראה שהסתכלתם על זה וגם הבנתם מה קורה שם. לא צריך יותר ממשפט שניים, זה מה שאתם כותבים זה פשוט תוספת שטיפה נותנת את המבט האישי שלכם על הדבר. אז זהו, אז תשמעו, זה גם נחמד, אני חושבת, לעשות, וגם דרך נהדרת כדי להכיר יותר טוב את הסגנון ולקבל השראה.
מאיך שהן מעוצבות למשל דמויות של נשים. רק אם אתם מסתכלים על הארבע האלה, תראו איך זה מתרכז ברגש, בחוויה של האישה, בביטוי שלה, פה היא מהורהרת, כן? גם של מוחה. עידו, מי זה האמן הזה שלא רצה להזדהות כאר נובו? מי זה? אני לא יודעת מי זה. אני לא שומעת אם אתה מדבר. עכשיו, אולי אתה כותב למטה? עידו כתב שהוא מצא אומן שהוא ממש לא רצה להזדהות עם האר נובו, אבל נכנס לקטגוריה של הסגנון. זה מעניין. אוקיי, אז כן, דרך נהדרת. הנה, זה פבריל. זה ממש ממש פבריל. תראו מה הוא עושה פה, טיפני. זה נראה כמו פרח, או איזשהו קנוקנת כזאת, עם אין צורה טבעית כלשהי. זה מאוד מאוד מבריק. הכלי הזה נעשה בהמון צבעים שונים, בכחולים וסגולים וכל מיני. אוקיי, בואו נראה אם עידו כתב. מה? אלפונס דה משהו שלא אלפונס מוחה? כן, תשמעו, זה בסדר שחלק מהדוגמאות פה זה שי, זה מוחה, בגלל שהוא פשוט באמת היה אמן מאוד מאוד משמעותי, מאוד מאוד חשוב. יופי, יופי של עבודה. נהדר, אין לי מה לומר, באמת, זה לוח למופת. כל מה שהעליתם נהדר. העבודה הזאת, אגב, עדי, אם נמצא, העבודה הזאת של מקמורדו, היא בדיוק על הגבול הזה שנחשב לארץ אנד קראפטס, ארץ אנד קראפטס או אר נובו, גבולי כזה, קשה לנו, כי העיטור שבפנים הוא מאוד אר נובו, מאוד מאוד, החריטה הזאת לתוך המשענת, זה ממש בהשראת הטבע, אבל זה כזה לא ברור בדיוק מה, אבל המבנה הכללי של הכיסא הוא, אני יודעת, איזה מעין ברוק בהפשטה או משהו כזה, לא בדיוק ברור מה קורה שם, אז כן, אז זה כזה הנזי כזה, לא יודעת, זה כזה, גם זה על הגבול, אני חושבת. אוקיי, אלפונס מוחה עידו, זה לא שהוא לא רצה להזדהות עם האר נובו, הוא לא רצה להיות כל כך מעצב, אבל הוא היה אולי מעצב האר נובו הגרפי המשפיע ביותר. ממש ככה. טוב, זה היה כתוב בתיאור היצירה שבחרת? מעניין מי כתב את זה. תראו, הנה, זה למשל הולנדי. חבר'ה, זאת כרזה לשמן לסלט. שמן, כן, מין רוטב לסלט בהולנד, מדלפט. ותראו מה זה רוטב לסלט, רואים פה את הרוטב, רואים סלט, חסה, ותראו מה הוא עשה פה, יד טורופ לשערות של הנשים. זה ממש רואים את ההשפעה היפנית פה, נכון? בכתמים של הצבע, קווי המתאר, ומאוד רואים את ההשפעה של מוחה עם השערות. ממש מעניין. יופי, אני רואה שגם העליתם כל מיני עבודות שהן כזה יותר קרובות לאוקיו-אה. נכון? אוקיו-אה, העבודה הגרפית שמגיעה מיפן, תראו איך היא משפיעה פה בעבודה הזאת, שאגב לא הכרתי בכלל, מה זה? זה של קולומון מוזר. יופי, יופי. כן, שווה לצלם קצת יותר טוב. אני אגיד לכם מה אני עושה, אני אתן לכם טיפ. אם אתם מסתכלים בספרים ואתם רואים עבודה שמאוד אהבתם, אני סורקת את זה עם הסקן של הטלפון, ישר לגוגל לנס, ואז בגוגל לנס בדרך כלל העבודה הזאת מופיעה. אני אנסה לעשות את זה רגע עכשיו. אז אני פותחת את המצלמה של הטלפון, ואני עושה פה סקן דרך גוגל, רגע, אופס, דרך גוגל לנס, בואו נראה אם הוא תופס את זה. כן, כן. אז עכשיו, מה שקורה זה שעכשיו מיד גיליתי את זה בטלפון, ואני מקבלת פה את כל הפרטים. אז תמיד שזו תמונה כבר כשמופיעה אונליין, כן, היא הרבה יותר איכותית, היא בצבע שלה, היא לא מעוקמת על נייר, אז כאילו עדיף דרך פה, וגם אני מקבלת את כל הפרטים כבר. יופי, אז עכשיו אני רואה פה עוד שאלה. נעמה שואלת, האם אני חושבת שחלק מהאדרת הטבע באר נובו נובעת מהתפתחות ראשונית של ציניות כלפי העולם המתועש? אולי קצת הפוך, כי, אוקיי, האר נובו, סליחה, הארץ אנד קראפטס, הם לא היו ציניים נגד
ארטס אנד קראפטס, לא ארנובו, ארטס אנד קראפטס, הם לא היו ציניים כלפי התיעוש, נכון? הם היו נגד התיעוש באופן מופגן. מעצבי הארנובו, שכאילו הגיעו אחריהם, גם קצת בעקבותיהם, הם היו, אם הייתי מחפש את המילה הנכונה, בעד התיעוש, הבינו שהתיעוש הוא חשוב, אבל רצו להראות שהוא יכול להיות יפהפה. אז האם ציניות זאת המילה הנכונה? אני לא יודעת, אולי אפשר להסתכל על זה בתור ציניות, זה מעניין לחשוב על זה ככה. הם יהיו ציניים לגבי זה. אני לא חושבת שיש פה מרירות, אני חושבת שיש פה רצון לעשות את מה שנראה אישי, טבעי וידני, באמצעים שהם חצי תעשייתיים. תראי, למשל קולומן מוזר, שאנחנו נלמד עליו בשיעור של היום, כן? הוא הדפיס את ההכרזה הזאת בליטוגרפיה תעשייתית. כרומוליטוגרפיה תעשייתית, זאת לא הייתה הדפסה ידנית, זאת הייתה הדפסה תעשייתית. כל הכרזות של אלפונס מוחה, כן? הכל היה לגמרי תעשייתי. לעומת זאת, כן? אצל וויליאם מוריס וארטס אנד קראפטס, בוודאי שהם לא היו מדפיסים את זה באופן תעשייתי, הם היו מדפיסים את זה ידנית. אז אני חושבת שכאילו הייתה כאן קבלה של התעשייה. זה מעניין, מה זה? גואש, ציור, מעניין. מאיזה שנה זה? לא כתוב. זיו, תמיד כדאי להעלות את השנה, כאילו מה זה כדאי? צריך, כי אז זה נותן לנו, ממקם לנו את זה בהיסטוריה. בגדול, אנחנו נתמקד בעיצוב, עיצוב תמיד נותן לנו איזשהו אספקט, אמרנו שימושי, כלשהו, נכון? אם אנחנו למשל רוצים למכור שמן לסלט, או רוצים לפרסם פה, זה לוח שנה. אז כאן זה ציור, בסדר, לפעמים אפשר להעלות ציור, זה לא שאני נגד, אני אומרת יאללה, סבבה, ציור זה אחלה גם, בסדר, אבל בואו ננסה להעלות עיצוב, כי פה אנחנו לומדים משהו על המקצוע שלנו. והאם זה אר נובו? זה סוג של אימפרסיוניזם כזה. אולי אפשר להסתכל על זה גם ככה. אני פתוחה להצעות, אבל אם אתם באמת מביאים משהו מעולם האומנות ולא העיצוב, ואתם חושדים שאולי זה אר נובו, אז תסבירו במילים שלכם מדוע. אוקיי, יפה. שטפנו את עינינו ביופי, ונהניתי לקרוא את הדברים שכתבתם. טוב, אני מתפתה להמשיך לדבר על זה, אבל אני רוצה לעבור איתכם לדבר הבא. הדבר הבא הוא גם הוא אר נובו, אבל אתם תראו השיעור הזה שהוא כבר ממש, ממש, ממש שונה. אוקיי. אנחנו בעצם נשארים באותה תקופה, ועם אותה שאלה. אותה שאלה שכבר ענינו עליה בשיעור הקודם. כיצד ניתן ליצור עיצוב מקורי? אנחנו נראה היום שבאר נובו הסכמטי, התשובה הייתה טיפה שונה. לא בדיוק אותו דבר. והסיבה שאנחנו מפרידים וממש מקדישים שני שיעורים הסגנון הזה, האר נובו, היא שהגישה הסכמטית, שאותה אנחנו נראה היום, היא נותנת לנו מעין איזה דרך חדשה, יותר מודרנית, שתלווה אותנו, כאילו מעין צעד לתוך המודרניזם, שאנחנו נגיע אליו בשיעור הבא כבר, אנחנו נראה כבר את ההתחלה הזאת של המודרניזם, אבל אנחנו עדיין, כאילו, האר נובו הוא עדיין כולו, וואו, הטבע, הקסמות, פליאה, יופי, השראה, כן? אנחנו עדיין מאוד רחוקים מהעולם התעשייתי, זה לא סתם שנעמה אמרה, רגע, האם אנחנו ציניים כלפיו? לא, אנחנו פשוט עדיין רחוקים ממנו, ואני חושבת, וכשאנחנו נסתכל על העיצובים של האר נובו הסכמטי, נראה שאולי אפשר באמת
לעשות אומנות חדשה, לעשות עיצוב מקורי, בדרך שהיא אחרת. לאו דווקא במין הקסמות אינסופית מהטבע, אלא בדרך שונה. אז זה בעצם ההבנה שלנו היום, שעיצוב מקורי, או ההשתחררות מההיסטוריה, יכולה להיעשות ביותר מדרך אחת. עוד מילה אחת לפני שנצא לדרך. כדי לאפס אותנו על ציר הזמן, כן? אני מרגישה מהלוח שהעליתם ומההשתתפות שלכם בשיעורים, אני מרגישה שאתם לגמרי על זה, אבל בכל זאת אני ככה שמה אותנו בציר הזמן שוב. האר נובו מופיע בסוף המאה ה-19. אנחנו בעולם שהוא עולם יחסית יותר רגוע, עשיר ושמח, העולם הזה שמופיע בתקופה שבה כבר מבינים שהתעשייה היא דבר ברור מאליו ואי אפשר להתכחש אליו. סוף המאה ה-19 וההתרגשות של עוד רגע מתחילים החיים החדשים של המאה ה-20, וכן, השנה תעבור מ-1800 ל-1900, בשורה חדשה. זאת הקסמות עכשיו שהיא גם מעולם הבוטניקה והזואולוגיה, כל המחקר הזה שמגיע מהעולמות של הטבע. זה הבנה שקורים דברים מדהימים ביפן, ואנחנו יכולים להביא אותם אלינו, וכאילו באמת הכל כזה מרגיש חדש ורענן, כמו צמח חדש. זה לא סתם שהם לקחו את המטאפורה מעולם הטבע והצמח, זה תקופה של התחדשות, תקופה של יופי והתחדשות. הגרמנים קראו לזה יוגנדשטיל, הסגנון הצעיר, או כן, הנעורים, כי הכל יפה ופורח. אז זהו, אז כיצד ניתן ליצור עיצוב מקורי? מעצבי האר נובו אומרים, אז כאילו, המגמה האורגנית, הם אומרים, נעזוב את ההיסטוריציזם, את הנטייה להסתכל אחורה על ההיסטוריה ולקחת משם. אנחנו נעזוב את זה, ואנחנו נפנה למקור השראה נצחי, אינסופי, בלתי נדלה, שהוא הטבע. ככה אנחנו ניצור עיצוב מקורי שמשתחרר מהעבר. עכשיו, בשני מקומות אחרים, לא צרפת, ולא בלגיה, ולא גרמניה, ולא הולנד, ספרד או ארצות הברית, או הרבה מאוד מקומות אחרים, ראינו את הכנסייה הזאת בברטיסלבה, הכחולה הזאת, כן? גם זה סלובקיה, חבר'ה, זה צד השני, כאילו של אירופה. גם לא שם, ולא באוסטריה, ולא בשום מקום כזה, אנחנו במקום אחר לחלוטין, אנחנו בסקוטלנד ובאוסטריה, דווקא שם, שני מרכזים, לא מאוד קרובים אחד לשני על המפה מבחינה גיאוגרפית, צומחים, בואו נשתמש במטאפורה מעולם אחר, כן? לא הצמיחה, כן? וגם לא הפריחה, אלא מופיעים מומנטים אחרים של אר נובו. ביטויים חזותיים אחרים. אנחנו נתחיל בלדבר על סקוטלנד, על המקום שנקרא אסכולת, על בית הספר בגלסגו, אסכולת גלסגו צומחת בסקוטלנד, ספציפית שם בגלסגו. ואחרי זה אנחנו נעבור לדבר על אוסטריה, ונסתכל על הסצסיון אבינאי. כן, צריך לשבור את השיניים בשביל להגיד את זה. סצסיון זה פרישה, בתרגום חופשי לעברית, אז תנועת הפרישה האבינאית. הפרישה ממה? אנחנו נראה. אוקיי, אז כן, אז לשאלתה של רוני, האם היצירות של האר נובו הן עדיין מתועשות? הן חצי מתועשות, או מתועשות לגמרי, כן? זה תלוי בטכנולוגיה. כל ההדפסים, כל הפרינטים
ראינו, ושגם שאתם העליתם, פרינטים, לא כשזה ציור בצבע שמן, אוקיי? כשזה פרינט, אז זה מודפס בהדפסה תעשייתית, לגמרי. זה משהו שהאר נובו לא היו מקבלים, סליחה, שהארטס אנד קראפטס לא היו מקבלים. מעצבי האר נובו מדפיסים בהדפסה תעשייתית לגמרי. הפיל של זה, הפיל, הוא מעולם הטבע, והוא נראה מאוד ידני וזה, אבל הפרינט עצמו, הטכנולוגיה תעשייתית. ולגבי המוצרים, חלקם תעשייתיים יותר, חלקם תעשייתיים בשילוב של עבודה ידנית, אז כן, אז לשאלתך. הם לא דחו את התעשייה, הם הבינו שהתעשייה היא חלק בלתי נפרד מהעשייה העיצובית. בבקשה. אוקיי, אז אני חוזרת לפה. אוקיי, אז בואו נסתכל קודם על מה שקורה בסקוטלנד, ואיך בעצם מופיע אר נובו קצת שונה. ההתחלה של התנועה הסקוטית, ההתחלה של אסכולת גלזגו, היא בבית הספר לעיצוב בגלזגו עם שתי סטודנטיות. אתם יכולים לראות אותם, הן אחיות, סטודנטיות אחיות, אתם יכולים לראות אותם פה מאחורה, זאת פרנסס מקדונלד, היא עושה מהן תנועה מאוד מוזרה, תזכרו אותה, אוקיי? כאילו גם מבט כזה די מפחיד, היא עושה את זה כמובן בכוונה רבה, ואחותה מרגרט מקדונלד. שתי הסטודנטיות האלה מחליטות להקים קבוצת, הם בגילכם, כן? זה סטודנטיות לעיצוב, פחות או יותר בגילכם, אולי אפילו קצת יותר צעירות. הן מחליטות להקים קבוצה של מעצבות ומעצבים, חברים מבית הספר, שביחד ילכו לספרייה, ישבו, יפתחו את המגזינים הכי מעניינים, יקראו בספרים, כמו שוויליאם מוריס עשה. אני לא משתפת מסך? את כן. לא? אתם לא רואים את מה כן, אני את עושה? כן. רואים. אוקיי, אז כן, אני לגמרי משתפת מסך. שי, את לא רואה את המסך? מוזר? כן, תתחברי מחדש. אוקיי. טוב, אני ממשיכה. אז הן בעצם אוספות את החבורה הזאת של הסטודנטים, וכולם, תשימו לב איך הם לבושים, כן, זה סוף המאה ה-19, אנחנו נמצאים בגלזגו, והחבורה הזאת כולם ביחד יושבים ומדברים על עיצוב, חושבים על עיצוב, קוראים ספרים על עיצוב, ומנסים להבין מה קורה היום בעולם העיצוב ברחבי העולם, כן, כי יש תנועה חדשה, אר נובו, והיא מופיעה בכל מיני מקומות, והיא מאוד פופולרית, ומנסים לגבש את הדעה העצמית שלהם, את עמדתם האישית, לגבי התנועה הזאת. תראו, מכל החבורה הזאת, בסופו של דבר, מה שקרה, סתם שתדעו, כן? פרנסס מקדונלד התחתנה עם הרברט מקנייר, ומרגרט מקדונלד התחתנה עם צ'ארלס רני מקינטוש. עכשיו, השניים האלה, כן, אז זה פאוור קאפל כזה, בגדולים מאוד מאוד בהיסטוריה של העיצוב, הם כולם עיצבו דברים מאוד מעניינים, אבל שניהם, מרגרט מקדונלד וצ'ארלס רני מקינטוש, הם ממש השמות הגדולים של הסגנון הזה, ובאמת עשו המון המון עבודות מרתקות ביחד. אנחנו נראה משהו אחד יותר מאוחר. אז בואו נסתכל בעצם איך התנועה הזאת מתחילה. היא מתחילה עם איור של פרנסס מקדונלד, זאת שעושה את התנועה הזאת, עם האיור הזה. מה זה המדבקה הזאת? היא מתחילה עם האיור הזה. אני רוצה שתסתכלו עליו, זה בסך הכל איור, זה איור שפורסם במגזין, ועורר די שערה, ואני רוצה שננסה להסתכל עליו ולהבין מה הקטע, מה קורה פה, מה מיוחד בו, ולמה הוא כל כך טלטל את הצופים. תנסו לאפיין אותו מבחינה חזותית. מה אנחנו רואים פה? כן, אני מסכימה, הוא מעט גרוטסקי. למה הוא כל כך, הנה, לידור, הם נראים מעוותים, יפה, עמית, הגוף רזה. מאיה אומרת, זה לא נראה כמו בני אדם, הן קצת מפחידות, ננסה להבין למה. מה הוא גורם להם להיות מפחידות? עמית, תרצה או תרצי לפתוח את המיקרופון ולהגיב? תמשיכו לכתוב, מה אגיד? תעשו כולם, כן.
כן, עמית, אנחנו איתך. רשמתי כאילו שזה נראה כמו שלד כזה. נכון, הגוף נורא רזה והוא כאילו משתלב בתוך צורה שהיא קצת יותר שמנה ממנו. מעניין, יפה, עמית, תודה. אמ, ראיתי כאן הערה על הצבעים. יש כאן הערה על הצבעים, הייתה, נכון? מי רצה? הנה, שי, אני אשמח לשמוע, מה הקטע של הצבע? אמ, הצבעים הם נראים מאוד, לא יודעת, משהו בהם נראה מאוד מת, כאילו, בשונה מהצבעים של הארט נובו מקודם, שהם היו מאוד וייברנט והם היו מאוד, אתה יודעת, היה בהם כרומה מאוד חזקה, הם היו מאוד יפים, משהו בזה נראה מאוד מת ועצוב, כן, משהו, אני ממש מסכימה, תראו, אנחנו פה מדברים תמיד, תמיד כשאנחנו מדברים על עיצוב, אנחנו פועלים במעין שני ערוצים שהם אה, קיימים יחד, בבלתי ניתקים. ערוץ אחד זה התיאור החזותי, והערוץ השני זה התיאור הסמנטי, מה המשמעות של האסתטיקה. אוקיי? אז אני אתן דוגמה. כרגע אמרה שי, הצבעים נראים לי מתים. הם נראים מתים, זה פיל, נכון? זה הרגשה. זה מהעולם הסמנטי. בואו ננסה להבין למה הם נראים מתים, מה בתחביר שלהם גורם להם להיראות מתים. אני אנסה. כן? אני חושבת שהם נראים לנו מתים משום שהם עכורים מאוד ודהויים מאוד. הם ממש נראים, זה לא טעות, זה בכוונה, כאילו כמו מין פלדה עכורה או עם לכלוך כזה. כן, הצבעים, תסתכלו על זה סגול שהוא עכור ונמוך, והוא נראה בגרדיאנט מלוכלך כזה. אז כן, אז זה ממש, זה הכיוון, נכון? אנחנו מנסים להבין כל הזמן כיצד ההיבטים החזותיים מעוררים בנו תחושות, רגשות ומחשבות, אוקיי? הדמויות האלה הן לא רק רזות, תראו איך הן מעוותות. הן כחושות ממש, הידיים שלהן שבורות, אי אפשר לעשות תנועה כזאת עם כפות הידיים, הצוואר שלהן פונה קדימה בעיוות, והן נראות סובלות מאוד. הם לא סתם באמת כאילו בתוך איזה כתם גדול מהם, זה הכתם הזה הוא השיער שלהם, והוא בעצמו נראה כמו, אני לא יודעת, מין אולי סלק, או מין, נכון, איזה משהו עם שורש כזה, שנכנס לתוך הרצפה, אבל הוא מנותק, הן לובשות מעין בגד שקוף, יש פה מעין משהו מאוד מפחיד, הם כמו מין סלקים אחרים שהם חיוכים כאלה, או זרעים, שנמצאים מאחורה ופונים לכל מיני כיוונים, וברקע יש מין אופק כזה, כאילו יש פה גם כמו מין מראה, אולי זאת אישה שמסתכלת על עצמה במראה, סובלת, אין פה כיף, אין פה חושניות, אין פה יופי. בואו נראה מה עוד. הראש נראה כמו בלון, מיכל כותבת. כן, יערה, אני אשמח אם תפתחי את המיקרופון, וכאילו באמת תסבירי מה כל כך שונה. לאנשים שראינו עד עכשיו היו כימורים והם היו לבנות ויפות ועם שיער גולש ושופע, ואלה חולות ורזות ועקומות ומבאסות. אני מבינה למה כן, היו כן, תגובות על הדבר הזה. כן, כן. האם מישהו פה התייחס לטיפוגרפיה? אני לא חושבת שאף אחד. חבר'ה, אתם לומדים עיצוב, אתם לומדים תקשורת חזותית, אתם לומדים גרפיקה. מה דעתכם על הטיפוגרפיה? מה קורה פה? N-O-V, נוב, M-B-E-R? אני אפילו לא יודעת מה זה אומר. כן, שהיא אולי נראית, אוקיי, רומי, גם המילים קצת מעוותות, היא מאוד קוצנית, ונכון, יש פה קוצים. זה כאילו אם ניגע בטקסט, הוא ירד לנו דם, נכון? יופי. כן, זה לא אורגני, זה לא זורם, זה קשה, וגם מה עוד קורה פה?
כן, הגודל אות מבולגן, לידור כותב או כותבת, יש דברים שנכנסים פנימה ואחורה, תסתכלו, תכף אנחנו נראה את זה במופעים נוספים. כן, אנחנו נראה את זה במופעים. כמו מין שפה עתיקה מוזרה, הדר, אהבתי את ההגדרה. אוקיי, אז הדבר הזה, האיור הזה, הוא פורסם במגזין סטודיו, זה היה מגזין כזה מאוד מאוד נחשב, והוא היה כל כך שונה רדיקלית ממה שנעשה באותה תקופה, זה כאילו ההיפוך של מוחה. זה כמו כאילו להגיד, אלפונס מוחה טעה, או... כן? עכשיו, זה גם שאישה מעצבת את הדבר הזה, יוצרת את הדבר הזה, והיא מראה שאולי הטבע הוא לא כל כך קסום, והוא לא כל כך יפה, ואולי אפילו יש בו מידה מסוימת של אכזריות. לנשים של מוחה תמיד יש שדיים, לנשים האלה, אולי השדיים פה מוסתרים, אבל זה נראה מאוד כזה, כן, רואים את העצמות. נובמבר, נובמבר, יוסי, כל הכבוד. אני לא קלטתי את זה אפילו. וזה לא פעם ראשונה שאני מדברת על הכרזה הזאת. אז יופי, נתת לי פה משהו. נובמבר, זה כנראה באמת פורסם בנובמבר, ולכן, זה כאילו, זה רק מוסיף עוד משמעות, כן? מה קורה אוי, יש לי התרגשות בלב. יש לי התרגשות. יוסי, אתה רוצה לדבר על למה לדעתך כאילו כתוב פה נובמבר? אוקיי? מה המשמעות שנוספת פה? אנחנו עושים פרשנות, זה יכול להיות כל דבר. אין לי מושג. מה אתה אומר? לא יודע, לא מקשר עדיין. אוקיי. אני מנסה לחשוב, השנה זה 1894? כן, 4. 1894. רוצים שהשנה תסתיים כבר כלילה. אהבתי. אני חושבת, תסתכלו, נובמבר זה חורף, לא בישראל, כן, אבל בסקוטלנד קר מאוד, ומאוד שכון, ואולי זה ירקות שורש, כאילו, או יש האדמה רטובה, לא יודעת, משהו מהעולם הזה, לא יודעת, מעניין. אוקיי, טוב. טוב, דיברנו הרבה על הכרזה הזאת, על האיור הזה, אבל מסיבה טובה, כי זה בעצם מתחיל תנועה שלמה, שאחר כך משפיע גם על מה שקורה במקומות אחרים. אני לא חושבת שהייתה תקופת בצורת טל בנובמבר 1894, למרות שלנו זה נראה כך, ואם אנחנו היינו צריכים לעצב בצורת, יכול להיות שבאמת היינו אולי מסתכלים על זה בצורה הזאת. נקודת point of reference טוב. בקיצור, במגזין סטודיו. כן, זה היו קבוצת הדפור, נכון. נכון, עומר, כן. למה דפור? כי הם התחילו מקבוצה, לא דיברתי על זה, אבל... תכף אני אדבר על זה. עומר, אם אני לא זוכרת, אחר כך אז להזכיר לי שאני צריכה לדבר על 4, אוקיי? טוב, אבל כרגע אנחנו שנייה נתמסר לזה. אוקיי. הם קיבלו בעצם, מרגרט ופרנסס מקדונלד בעצם קיבלו קומישן, בעצם הזמינו אותם לעצב לחברה, כרזה, פרסומת, חברה של מטריות, אוקיי? אז הן מקבלות בעצם, אומרים להם, אוקיי, בואו תעצבו לנו כרזה לחברת מטריות. זה כבר לא איור, זה כבר עיצוב, זה הזמנה לעצב, לכרזה, ותראו מה האחיות עושות, כן, יוזף רייט זה השם של החברה, גלסגו אמברלה פקטורי. האישה הזאת מחזיקה מטריה, מחזיקה ביד שלה איזה מעין דוגמת פרח. הדוגמה הזאת הולכת לחזור בעיצובים של הסגנון של אסכולת גלסגו שוב ושוב. תסתכלו את הפרח הזה, כמה שהוא שונה מהאר נובו הצרפתי, שהוא כולו מלא בזרימה ואסימטריה. פה אנחנו רואים סימטריה נוקשה. גם באיור הזה יש לנו כאן סימטריה, ממש סימטריית מראה. גם כאן הפשטה של פרח, לא בדיוק ברור איזה, כמו כתם. האישה הזאת גם היא לא נהנית להחזיק מטריה.
היא עוצמת את העיניים שלה, אולי היא קצת סובלת. השיער שלה הוא לא ספגטי, אלא כתם של צבע, כל מיני כתמים שנוזלים. יש לנו כאן איזה מעין משקל כזה שנופל כלפי מטה בתוך הכרזה, מצד אחד וגם צומח כלפי מעלה. יש מעין כוחות מנוגדים, אני חושבת באיור, מאוד בולט. אתם רואים כאילו הצמח עולה למעלה, אבל הוא גם הקרקע מאוד מאוד חזקה. מאוד שונה, מאוד מאוד שונה מהאר נובו, שהוא כל הזמן מתרומם כזה. אני רואה שאלות, אז אני רגע אענה. תמר שואלת, למה הם רצו להראות שהטבע לא כל כך קסום? והאם יש סיבה להבדל בין צרפת, ששם כן ראו את זה, וסקוטלנד? אוקיי, שאלה נהדרת. אוקיי, תמר, תראי. והיה לנו הרבה זמן, היינו נכנסים למקורות ההשראה הסקוטיים. לסקוטלנד בפני עצמה יש עולם שלם של גותיקה שיש בה קצת אופל. יש בה קצת אופל, ובכלל באותה תקופה צמחה תנועת שירה בסקוטלנד, שהייתה כזאת גם באזורים הטיפה מוזרים ומפחידים. והחבר'ה האלה, הקבוצה הזאת, הם קראו גם שירה, והם הסתכלו גם לתוך התרבות הקלטית. יש בתרבות הקלטית כל מיני צורות של הסתרגות, זה מאוד מאוד מעניין. הייתי יכולה אולי להביא את זה, אבל אני תמיד ככה, בתוך הגבול הזה של כאילו מה אנחנו מכניסים, מה לתת לכם עוד השראה אקסטרה מעבר לעיצוב ומה לא, אז לא הבאתי. אבל אם זה מעניין אתכם, העולם הזה של איך ליצור עיצוב מפחיד, ומה מקורות ההשראה שלו, תצללו לתוך מקורות ההשראה של אסכולת גלזגו, כי זה מגיע משם. אז הם עדיין באיזשהו כאילו השראה מהטבע, אבל לוקחים את זה למקום קצת יותר אפל פשוט? כן, כן, ממש ככה, ממש תודה. ככה. ובסקוטלנד יש להם את המקורות האלה, ובאמת הם מתחברים לתנועת השירה הסקוטית של אותה תקופה, והם ממש לוקחים השראה גם ממנה, אז תודה על השאלה. אז יעל כותבת, למה להשתמש בזה לפרסום? זה ממש מפחיד. כן, אבל זה גם מלהיב אולי? למה היום אנחנו לא משתמשים אני לא יודעת אם זה, תראו, זה אולי מפחיד, אבל זה אולי יותר מסתורי ומעורר פליאה. מרגרט ופרנסיס מקדונלד הם ממש המציאו את הרעיון, הם ממש הביאו לראשונה לעולם העיצוב את הפליאה הזאת מהאפל והמסתורי לחברת מטריות בין השאר, כאילו לא לאיזה מין משהו שהוא אמור להיות מפחיד. אוקיי, אני ממשיכה, אני רוצה שתסתכלו על הטיפוגרפיה תוך כדי, ובואו ננסה לאפיין אותה כמו שהתחלנו לעשות שם. כל כך שונים, למה הם אר נובו? אנחנו נדבר על זה, נעמה. הם עדיין לוקחים מיפן, לחלוטין לידור, ממש נכון. כן, שקד כותבת, למה מוחה כאילו טעה? זה רק, אוקיי, אולי הגזמתי קצת שאמרתי זה כמו שמוחה טעה, אבל תראו, כשיש לנו באותו זמן ממש באותו זמן, כשמוחה עושה את זה, הם עושים את הדבר הזה, ומוחה מאוד מאוד פופולרי. ורוב המעצבים מחקים את מוחה. וכשהן עושות משהו מאוד שונה, זה סוג של התרסה כזה. כאילו, אוקיי, תנסו לאפיין למשל מה מאוד פופולרי היום בייצוג של נשים בתרבות הפופולרית, אוקיי? איך נשים נראות? באיזה משקל הן? מה גודל הנתונים הפיזיים שלהם? כמו שהן מוצגות, היום. אוקיי? אם אתן תעשו משהו שבמופגן הוא מאוד שונה, תביאו אישה אחרת, שתפרסם מטריות, או מה שזה לא יהיה. יש בזה משום מה התרסה, כנגד התרבות הפופולרית. אז אני לא אומרת דווקא מוחה כאילו טעה. פשוט מוחה הוא הדוגמה כל כך מופתית לרוב הדברים שנעשו באותה תקופה. שקד, האם הצלחתי לענות? אם כן, אני אשמח אם... כן. כן, סבבה. תודה.
יש משהו, נכון, אני מסכימה, ענבר, יש משהו יפה בלא יפה. אוקיי, בואו נדבר על הטיפוגרפיה. נכון, היא חדה, היא ארוכה ומעוותת. אוקיי. נכון, היום אם אתם הולכים לראות איזה סרט אימה, יש סיכוי טוב שהטיפוגרפיה בסרט, נניח בכתוביות, בפתיח, יראו די דומות לזה. נכון שזה נראה, זה די הלואוין, זה הלואוין כזה. הם המציאו את זה, בואו ננסה להבין למה זה טיפוגרפיה מפחידה. למה זה גורם לנו להרגיש, אנחנו בסמנטיקה, למה סמנטית, המשמעות שעולה מזה זה פחד או מוזרות? מה גורם לזה? כן, זה הכל בקפסלוק, אבל אולי זאת לא הסיבה. נכון, זה אצל טים ברטון, זה גם ככה. אולי גם בגלל שזה באמת מאוד חד ומזכיר סכינים, אבל תשימו לב למה שקורה פה. יעל כותבת, האותיות הן לא בקופסה. קודם כל זה לטרינג, זה נעשה בעבודת יד. אני לא חושבת, הדר, שאקטור גימר בפריז עם התחנות מטרו, עשה פונט די דומה, לא. אצלו זה היה פלאפי כזה, והגלגל, פה זה יחסית די חד ודוקר. מה שהוא עשה שדומה לזה, אבל הוא עשה את זה הרבה יותר מודן, זה לקחת למשל את ה-T, ולהגדיל אותה מעל לאותיות האחרות, ה-T של המטרו, כן? מעל האותיות האחרות. גם פה זה קורה, אבל תראו איך זה קורה כאן. האות, למשל ה-S, ממש נשרכת שתי אותיות אחורה. החלק האמצעי שלה, נשלחת קדימה במין תנועה כזאת חדה. ה-L נמצאת מתחת, ואז ה-S פתאום דקה. חלק מהאותיות נראות ממש ממש מעוותות, ואני חושבת שתוך כדי שאנחנו קוראים את הטקסט, אנחנו מקבלים איזה מעין תחושה של הפתעה. כאילו זה לא צפוי. האות הבאה אנחנו כאילו לא יודעים איך היא תיראה, כן, קריאה היא לא רק מעשה של תמונה, זה גם מעשה שהוא כרונולוגי, ואנחנו מקבלים פה תחושה של צפיפות, ותחושה של הפתעה. נכון, נכון. אז כן, אז האותיות הן לא אמורות להיות ככה, הן מעוותות, כמו הדמויות, יש בהן משהו מעוות, הן מפתיעות אותנו בנראות שלהן. כן. כן, אז גם פה את צודקת, אמר שיש פה איזושהי, כאילו הן השתחררו, הן כאילו הולכות, כן, הן כאילו זזות והולכות בעצמן, יש להן אופי, אני מקווה שאני מצליחה לתקשר, כן, אנחנו מדברים פה על טיפוגרפיה, יש להן מין איזה אופי כזה של, כאילו כמו התגנבות לתוך חדר, אולי, משהו מהעולם הזה. אוקיי, אז טוב, דיברנו הרבה על זה. עכשיו, הדבר הזה בעצם גורם לכל החבורה להתחיל לעצב באותו סגנון, כן? בצורה מאוד דומה, מאוד מאוד דומה. יש כאן גם כמה דברים קצת שונים. קודם כל אנחנו שומרים על הסימטריה, אנחנו רואים פה מצד שמאל, כרזה של פרנסס ומרגרט מקדונלד עם הרברט מקנייר, כן? ופה מצד ימין, זה כרזה לגלזגו. לבית הספר שהם למדו בו, בית הספר עצמו, הזמין מהם את הכרזה הזאת, כמו שנניח שנקר היו מזמינים מכם לעצב כרזה לבית הספר ליום פתוח. פשוט ביקשו מהסטודנטים לעצב. וזה לסקוטיש מיוזיקל ריוויו, סוג של כתב עת, אז זה מפרסם את כתב העת. תראו, גם כאן נשמרת הסימטריה, נכון? יש לנו הפשטה של משהו מעולם הצומח, סוג של פרח כזה, כאן יותר רואים ציפור, פה זה אולי הפשטה של כנף, אוקיי? גם מאחורה. תגידו לי, מה שונה כאן מבחינת הדמויות? נסו לאפיין את הדמויות. זה דומה, אולי ברזון ובטיפה הגוף הנוקשה הזה, אבל מה עוד אפשר לומר פה על הדמויות? יפה. שי, אני אשמח לשמוע.
לא בדיוק ברור אם מדובר בגברים או נשים, יש משהו מאוד לא מובן שם. נכון, נכון. אישה, גבר, גם וגם, לא ברור, לא חשוב, לא משנה, יש פה אניגמטיות. אנחנו רוצים לעורר פליאה והיקסמות מהעולם הטבעי, אבל בדרך אחרת לגמרי. אנחנו מסגננים את הצורות, נותנים איזו סכמטיות, מפחיתים פרטים מזהים, גם פרטים מגדריים מזהים. אנחנו נוותר עליהם, ואנחנו ניצור פה משהו שהוא ספק פרח. אדם שהוא ספק אישה, ספק גבר. אוקיי? גם כאן יש את העניין הזה עם הטיפוגרפיה, פה הוא מאוד דומה למה שראינו מקודם, האותיות המפחידות האניגמטיות האלה, וכאן קצת יותר גיאומטרי, אפשר לומר. כן, אבל גם פה תראו את I שהיא קצת יורדת למטה, או published on the first of each, כאילו יש משחק מאוד מאוד מעניין בארגון של הטיפוגרפיה, שגם הוא יוצר איזה מעין הפתעה סיפורית. בואו נראה מה עוד אתם כותבים. שמיים וחיות ואדמה? מעניין. אהבתי כליל. אולי זה, כן, אולי יש בזה אספקט דתי. כן, אנחנו רואים פה שוב את ההילה הזאת שדיברנו עליה גם בשיעור הקודם. אלוהות, מעניין. מצרים? כיוון? איך מצרים? כיוון, כיוון. שכחתי איך מבטאים את השם. איך מצרים? אולי, האמת אולי בהשטחה של הדמויות. אפשר לפתוח את המיקרופון ולדבר. כן, כן. סורי. אני אומר משהו בהצבה שלהם, איך שהם מוצבים, איך שהם מוצגים גם, כאילו, בסדר הנורא שיש שם, אז כאילו, לא יודע, אותי זה רק למצרים, לפרעה, לדמויות שהיו מצוירים שם. אתה יודע מה? יש בזה משהו. אני לא זוכרת שקראתי על מקורות השראה מצריים לתנועה הזאת, אבל אני יכולה להסכים שיש משהו בהשטחה, שגם מופיע במצרים העתיקה, ויש בזה משהו. אנחנו עוד נדבר על מצרים העתיקה, כשנדבר על ארט דקו, ויכול להיות, כן. כן, טוב, תראו, ההשראה היפנית קיימת בכל הסגנונות של האר נובו, ההשטחה, קווי המתאר, כן? רגע, בואו נראה מה השעה, כי אני באמת, היום אנחנו קצת מפליגים, אבל אני חושבת שזה נחמד, אז תראו למשל פה המסגרת. מה זה המסגרת? קוץ. קוצים. אבל הקוצים האלה, אתם רואים את הקוץ? הנה זה סוג של ורד. הקוצים האלה מופנים כלפי מטה, ולא כלפי מעלה. כאילו שהצמח צמח כלפי מטה. יש כאן הרבה מאוד ניואנסים בעלי משמעות. כאילו הפכנו את הפרח. אתם צריכים, אני מאוד, אחת המטרות של הקורס, זה שתפתחו את הרגישות הזאת להסתכל מאוד מאוד על ניואנסים של עיצוב, כדי להבין מה בעצם קורה בעולם הזה של העברת המסר, של הסמנטיקה. אם אנחנו מסתכלים על הניואנסים של העיצוב ומנתחים את הטיפוגרפיה, את הצבעוניות, את עובי הקו, את האופן שבו הקומפוזיציה מאורגנת, ככל שאנחנו מסתכלים יותר, תעשו לעצמכם את התרגילים האלה, אני ממליצה גם ביחד, כמו החבורה הזאת, יושבים ביחד, מסתכלים על עיצוב, מסתכלים על לוח הפדלט שעשינו, ממש נכנסים לעומק של הדבר, ומנסים להבין מה נעשה שם, למה זה גורם לנו להרגיש כמו שזה גורם לנו להרגיש. מהם המיקרו-ניואנסים שאנחנו בעזרתם מצליחים להעביר תחושות ומסרים? זה מה שאתם לומדים בעיצוב. אתם לומדים לעצב, אבל זה מאוד יעזור לכם לעצב אם אתם תבינו איך אחרים הגיעו למה שהם הגיעו. טוב, וואו, אוקיי. כן, אז מרגרט ופרנסס, כן, הן היו לא זוג, הן היו אחיות. זוג מעצבות, היו אחיות. כן,
אז תמר, אנחנו על זה, לעבוד במגמה הסכמטית, למגמה הסכמטית. מה מקודם שאלו אותי ושכחתי לענות, וביקשתי שיזכירו לי? ממי ביקשתי? ביקשתי ממישהו. הארבעה, נכון, הארבעה. אוקיי, אז אני אתייחס לזה עכשיו, תודה, מאיה. אוקיי. תראו, מכל החבורה המפוארת הזאת, בסופו של דבר, מי שהפכו להיות מעצבים מפורסמים, אמרתי לכם, זה צ'ארלס רני מקינטוש ומרגרט מקדונלד, ואחותה של מרגרט פרנסס, ובעלה הרברט מקנייר, ראינו מקודם את העבודה הזאת המשותפת שלהם. זאת, כן. אז הארבעה האלה, כאילו שני הזוגות, הם כאילו היותר מפורסמים. אז לפעמים קוראים לתנועה הזאת, הגלסגו סקול, קוראים להם The Four, הם קראו לעצמם הארבעה. זה היו כאילו שני זוגות מאוד ככה דומיננטיים, הזמינו אותם, ביקשו מהם לעשות עיצובים, והם היו ככה, אז לכן קראו להם הארבעה. אז למי ששאל אותי מקודם, שכחתי את השם, כן, עומר, אז הם נקראו הארבעה. אבל הם נקראו בעוד שם. לא רק אסכולת גלסגו, ולא רק הארבעה, אנשים התחילו לקרוא להם The Spook School. המפחידנים. The Spook School. ממש העבירו את המפחידנות הזאת דרך העיצוב, ולכן גם קיבלו את השם הזה. The Spook School. אוקיי. אסכולת המפחידנים. אוקיי. בואו נסתכל קצת על עיצוב פנים וריהוט, כי זה גם מעניין, הם עשו גם את הדברים האלה, לא רק גרפיקה. תראו. בואו נראה רגע. ענבר, סוג של. אוקיי, צ'ארלס רני מקינטוש ומרגרט מקדונלד. מקינטוש היה גם אדריכל במקצוע שלו. תראו, אני מביאה לכם פה דוגמה אחת של בית היל, באמת, בית מאוד יפה, אבל הם עשו המון דברים אחרים. זה מעניין אם בלוח הפאדלט אתם תיכנסו ותסתכלו על עוד דברים שמרגרט מקדונלד ומקינטוש עשו. אוקיי, תסתכלו על הבית הזה, בית היל. יש לנו כאן את החדר שינה, ויש לנו כאן את המבואה, זאת הכניסה החשית, זה המבואה, יש כאן מעין כניסה, עם כניסות לחדרים ועלייה לקומה שנייה. אני כבר חושבת שכן, רק להסתכל על זה אפשר להבין כבר איך זה מאוד שונה מהעיצוב של האר נובו במגמה האורגנית. תאפיינו לי בבקשה את העיצוב פה. זה מזכיר את יפן באסתטיקה השקטה שלו, זה מאוד נקי, נכון, שקט, זה מרובע, יפה, הרבה יותר גיאומטרי נעמה, נכון, רוזלי, נכון, נטע, גיאומטריות, יפה, והרבה יותר מינימליסטי, זה בטוח. יפה, יפה, מאיה, כהה ואפל, החדר הכניסה, לעומת חדר שינה שהוא מאוד לבן ובהיר. זה לא נראה סקנדינבי לדעתי, העולם הסקנדינבי הוא אולי במובנים מסוימים, דברים מסוימים, אבל יש כאן, אנחנו נדבר על המדינות הסקנדינביות בסמסטר ב'. אולי, אתה יודע מה, זיו, אולי אתה צודק. אולי קצת יותר מאוחר, בתחילת המאה ה-20, היו ביטויים סקנדינביים שהיו קצת דומים לזה, בניקוי של הדבר שעליו אני רוצה שתשימו לב, שזה, בואו נראה אם מישהו כותב את זה. אתה? לא. מה המוטיב החוזר בכל מה שאתם רואים פה? יש פה מוטיב חוזר. חוץ מעץ. איזה קווים? הריבועים. תודה. יפה, יפה. הריבועים. אתם רואים את הריבועים האלה? יש פה מטריצה של ריבועים. או מחוררים או מצוירים. גם בשטיח, גם בכיסא, תסתכלו, הגב של הכיסא עד לרצפה, זה כולו רשת ריבועים, גם בחזית, גם באזורים של העיטור, הם בתוך ריבועים. גם במנורה היא מחולקת לריבועים. כמובן שהחלון, כמובן שברהיט הזה יש ריבועים. גם כאן, בשידה הזאת, ריבועים, ובארון, והידיות זה ריבועים, וכאן זה ריבועים, והריבועים האלה יש גם, כן, בשטיח, נכון? זה הכיסא הזה נורא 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 מפורסם, זה כיסא שהם ייצבו. אתם רואים את המשענת הארוכה הזאת, מאיפה היא מגיעה? משענת כמובן מגיעה מהגותיקה, תמיד מה שצר וארוך זה גותיקה.
אוקיי? אנחנו רואים פה את האיורים של מרגרט, את הציורים של מרגרט, דמויות ארוכות, מוזרות, אניגמטיות, משני הצדדים של המיטה. חבר'ה, זה מיטה לזוג, אוקיי? מיטה לזוג, בכל אחת מהצדדים, דמות של אישה מסתכלת לכיוון השני, ומורידה את הראש לא יודעת, עצב אולי? זה לא דימוי שמח. אני מקווה שלזוג הזה היה נחמד, והם לא באמת הרגישו כמו שתי האנשים האלה שהם מסתכלות לכיוונים הנגודים. תראו, אני חושבת שיש משהו מאוד מעניין בהתבוננות. רגע, יש לי חצי שעה. אוי ואבוי. טוב, אני אגיד רק מילה אחת. תראו, נראה לי שיש משהו מעניין בזה שזוג החיות מתחילות תנועה שמבוססת על סימטריה, ועל כאילו, הן היו שתי מעצבות מאוד צעירות, מאוד מהפכניות, והן כאילו החיות שהן גם דומות אחת לשנייה, כמו פה, הן גם דומות, גם שונות. זה שפרנסס מקדונלד עושה את המבט הזה, וכאילו תנועה כזאת, שאולי אגב הם באמת מזכירה קצת את מצרים, התנועה עצמה, כאילו, כזה מין, ואז הדבר הזה חוזר על עצמו, כאילו, ההשתכפלות המפחידה הזאת לכיוונים שונים, אפילו במיטה, במקום שבו אנשים אמורים להיות ביחד, זה מופרד, אני חושבת שזה, כן, זה אולי ממש קריאת תיגר על מה נורמטיבי ומה מקובל. כמו חדר לזוג גרוש, אהבתי את ההגדרה, כליל, יפה. אוקיי, אז הרעיון הזה של העיצוב הסקוטי של אסכולת גלזגו המפחידנית, זה רעיון שהוא גם לגמרי עונה על השאלה איך אפשר ליצור עיצוב מקורי. אנחנו נתרחק מההיסטוריה, אין פה שום דבר מההיסטוריה. זה, אוקיי, אולי אתם יכולים להגיד שבאמת המבנה הצר והארוך, כאילו, הוא מגיע מהגותיקה במובן הזה, אבל זה לא גותי. זה לא קתדרלה מחודדת, okay? זה משהו שהוא לגמרי גיאומטרי. צורה גיאומטרית פשוטה, מלבן, מחולק לקווים, עם איורים מחוררים, יש כאן הפשטה מאוד חריפה, כאילו הטבע, אם יש פה טבע, נניח ורדים כאלה, סכמטיים, זה טבע מאוד נשלט. הכל פה בשליטה, כאילו גזמו את השיח. לא נתנו לו להתפרע כמו בצרפת. יצרו ממנו צורה. אוקיי, יפה. בואו נסתכל מה כתבתם. אתה אוהב את זה? קיוון או קיוון? סליחה, אני לא מצליחה לזכור את השם. אברהם. יפה, וואו, אהבתי. זה אברהם או אברהם? אתה רוצה רגע לפתוח את המיקרופון ולהגיב? ממש אהבתי את ההערה הזאת. רעיון. שומעים אותי? כן. כן, בדיוק מה שחשבתי, כאילו, אולי תגיד. זה היו שתי זוגות, אז אולי יש לזה הקשר, אולי סמל קבוצתי. כן, ריבוע זה כאילו, כן. ארבעה אנשים שווים, נכון? הרעיון, וואו. יש לך פה, כאילו, יש פה איזו מחשבה ממש יפה. מעניין אם כתבו על זה, אני לא חושבת שכתבו על זה משהו. כן. כן. אז יופי, לא, באמת, אולי תכתוב על זה איזה משהו, זה באמת מעניין, ממש כדאי לחשוב על זה. תמר אומרת, את לא מצליחה לראות את הקישור לטבע. תראי, את רואה את הפרחים מאחורה? זה פרחים, אלה פרחים, אלה עלים, ענפים. יש קצת טבע פה, אבל הטבע הזה, כשהוא מופיע, הנה הוא מופיע, זה ורד. זה כמו ורד, זה הפשטה רחוקה של ורד. אנחנו אפילו לא היינו אולי יודעים את זה, לולא היינו רואים את העבודות העקביות שלהם, זה כאילו... מה הם ניסו לעשות פה? כאילו, סליחה שאני מתפרצת פשוט לשאלה שלי. לא הבנתי כל כך מה הם ניסו לעשות בעיצוב הזה באדריכלות הזו. כן, אז אוקיי, אני אסביר. תראי, אני חושבת שמה שכל המעצבים של אותה תקופה ניסו לעשות, זה להבין איך לוותר על ההיסטוריה. והדרך שלהם לוותר על ההיסטוריה,
הייתה לקחת השראה מעולם הטבע כשהוא מאוד נשלט, וגם לאתר, לעשות איתור, אבל זה איתור גיאומטרי. הם לקחו את הריבוע והם השתמשו בו כדי ליצור איזשהו קישוט שיש בו היגיון מסוים, נכון? זה קישוט שמגדיר את הרהיט, קישוט שמגדיר את השטיח, מבינה מה אני אומרת? זה צורה של אבל קישוט. בטבע אין לנו, כאילו המבנה של המיטה והארון והכיסא זה הכל, כאילו הכל מלא ריבועים, אבל בטבע זה לא צורה שהיא קיימת. הם שילבו, הם עשו שילוב. הם שילבו בין העולם הגיאומטרי, הם לקחו את העולם הגיאומטרי, את הריבועים, את הריבוע, שזו צורה פשוטה, הכי פשוטה שיכולה להיות, ריבוע, ועכשיו הם אמרו, אם יש טבע, אנחנו נמשטר את הטבע, נשים אותו בתוך כאילו גריד מסוים, יודעת, כמו שאת גוזמת עץ כדי לתת לו צורה גיאומטרית. זה מה שהם עשו. אז ניסו להכניס את הטבע פשוט באלמנטים קטנים יותר ובאדריכלות פשוט? זה הכוונה? אני לא הייתי אומרת קטנים, הייתי אומרת גיאומטרים. אוקיי. זה גיאומטריה. אוקיי, בואו נראה מה עוד. בסיס של המיטה, יש סימן סכמטי של... נכון, נכון. אתם רואים את זה גם פה, יופי, יולי, כל הכבוד. גם כאן אפשר לראות את אותו רעיון. כן. זה הקבוצה של 4 סטודנטים. 2 אחיות, 2 זוגות. כן. לא היה להם, היה להם זה סטודיו. הם היו מעצבים. אפשר להגיד שהיה להם סטודיו במונחים של היום, לידור. כן. כן. מזכירה את השאלה, מה זה גורם לשני זרמים? כן. אנחנו נגיע לזה אחר כך, נעמה. אני רוצה לראות, אוקיי. יש לי קצת פחות מחצי שעה, וזה בסדר. זה בסדר. בואו נמשיך הלאה, כי דיברנו הרבה... רגע, עוד שאלה. כן, יותם כותב, הריבועים יוצרים תחושה של יציבות, הרגשה של אומנות שלהם. כן, תראו, זה אר נובו במשמעות של, זה, של להיות אומנות חדשה. אר נובו זה אומנות חדשה, כזאת שמוותרת על העבר. אבל האר נובו שלהם, האר נובו הסקוטי, הוא מוותר על ההיסטוריה ומציע לקחת את האיתור מעולמות גיאומטריים. גם הטבע יכול להיות גיאומטרי. גם הטבע יכול להיות נשלט. הצרפתים, הבלגים, הם רצו שהעיצוב יהיה פרוע ובלתי נשלט, ולהראות איך התעשייה יכולה לייצר מוצרים שהם בהשראת הצמיחה והקוליות של הטבע. אסכולת גלזגו לעומת זאת מנסים לסגור את הטבע, לשלוט עליו, והם עושים משהו הרבה יותר פשוט באסתטיקה שלו. אני חושבת נעמה שאני עונה פה, נכון? זה הפרדה בין הסגנונות. זה הפרדה. כי במטריית העל אנחנו באותה תקופה. אנחנו באותה תקופה ואנחנו, המטרה שלנו זה לעשות עיצוב מקורי, אבל אנחנו פה עושים דברים מאוד שונים אחד מהשני. טוב, אני רוצה להמשיך, תשמעו. אני רוצה, כן, יש המון דברים שקורים במקביל, וזה נכון, נכון, יש הרבה דברים שקורים במקביל, אבל אנחנו מסתכלים על בוא נאמר, על המיינסטרים העיצובי. המיינסטרים העיצובי זה האר נובו, זה מה שעושים רוב המעצבים בעולם, זה מה שהם עושים. כמובן שהמשיכו לעשות עיצוב היסטוריציסטי באותה תקופה. מי שרצה לקנות כיסא נאו-קלאסי, יכול היה. לא הפסיקו לעצב כיסאות כאלה. אבל רוב האנשים, הדבר המרגש שקרה בעיצוב היה האר נובו, לסוגיו. אוקיי. אני רוצה להסיט את המבט כרגע לאוסטריה, והבאתי לכם את השקופית הזאת רק כדי שתתרשמו ממה שקרה באותה תקופה. באוסטריה, ממש קצת לפני שמופיע האר נובו. זו שקופית שמספרת על מה שקורה לפני, ממש לפני. אני אתן על זה כמה מילים, אוקיי? לא הרבה, רק שתיכנסו לתוך האווירה הווינאית. כל הבניינים האלה כמובן עדיין קיימים בווינה, ואם אתם תיסעו לווינה ותסתובבו ברינגשטרסה, ברחוב הטבעת, שהוא באמת עגול, אתם תוכלו לראות אותם.
יש כאן את בניין הפרלמנט, את הבניין של האוניברסיטה, את בניין העירייה ואת התיאטרון. כל הבניינים האלה הוצבו בסביבות 1800 1883, 84 וכן הלאה. כלומר, אלה לא בניינים עתיקים, בניינים מהמאה ה-19. התקופה הזאת זה ממש לפני שהאר נובו מופיע, נכון? זה 1800 1880. האר נובו מופיע סביבות 1890, 95. אז למה אני מראה לכם את השקופית הזאת? אני רוצה להראות לכם באיזה עולם חיו המעצבים באותה תקופה. זה היה עולם, כמו שכליל כתבה, שמאוד נהה, כן, הוא הוקסם, מעיצוב עתיק. קחו למשל את בניין העירייה. הוא מעוצב בסגנון נאו-גותי. זה ממש נראה כמו קתדרלה, למרות שזה לא קתדרלה, זה בניין העירייה, כן? תחשבו על בניין העירייה בעיר שבה אתם גרים, או במקום שבו אתם גרים, הוא לא צריך להיראות כמו, לא יודעת, בית כנסת, נכון? או קתדרלה. הוא צריך להיראות כמו בניין עירייה, בתפיסה שלנו, אבל לא. באירופה בכלל, ובוודאי בווינה של אותה תקופה, בואו נעשה בניין עירייה שנראה כמו קתדרלה גותית, נאו-גותית. למה לא? או האוניברסיטה בווינה היא סוג של נאו-רנסנס, כאילו, רנסנס זה תקופה שמגיעה אחרי הגותיקה, נניח 116, 17, 115, 16, 17 נניח, אז בואו נעשה בהשראת, נעשה נאו-רנסנס, או נעשה משהו שנראה ממש כמו מקדש יווני, אבל זה בניין הפרלמנט. בניין הפרלמנט נראה כמו מקדש יווני. כן? או התיאטרון שהוא פה, טוב, יש פה נאו-רנסנס ונאו-ברוק. אתם לא צריכים לזכור את הסגנונות השונים, כי גם לא למדנו על רנסנס ולא למדנו על ברוק. אני רק רוצה להבהיר לכם מה היה שם. מה שהיה שם זה חיקוי של סגנונות עבר. זה מה שנעשה, וזה מה שלימדו בבתי הספר. באקדמיות לעיצוב, הלכתם ולמדתם אדריכלות או עיצוב או אומנות, אז המרצים שלכם אמרו לכם, תבחרו סגנון שמוצא חן בעיניכם, ותעצבו, תעשו כמו. אתם רוצים לתכנן את בניין העירייה, אז תבחרו את הסגנון שנראה לכם סבבה. זה יכול להיות נאו-גותי, זה יכול להיות נאו-קלאסי, זה יכול להיות whatever, ותעשו כמו. זה ממש תקופה קצרה, שבה גם בווינה יש שם חיכוכים, מתחילים חיכוכים די רציניים, בין הבורגנות ומעמד הפועלים. כן, התעשייה, כל הסיפור של התיעוש מגיע לווינה קצת יותר מאוחר מאנגליה, אז זו תקופה כזאת שבה בונים את כל בנייני הפאר ההיסטוריציסטים האלה, אבל יש גם חיכוך כאילו בין המעמדות, אז יש איזה חוסר נחת כזאת, ובאקדמיות מתחילים להבין שאולי התקופה החדשה הזאת שאנחנו מגיעים אליה בסוף המאה ה-19, בערך 10 שנים, סליחה רגע, בערך 10 שנים אחרי שהבניינים האלה נבנים, זה לא מתאים, החיקוי הזה, זה לא מתאים. רואים מה קורה בצרפת, שם פורח אר נובו, ויש שם משהו עולם חדש של עיצוב, ואנחנו בווינה נמשיך לעשות עיצוב נאו-גותי, נאו-קלאסי, נאו-רנסנס, ברוק. נמשיך לחכות ולהעתיק את העבר. מרצים בבית הספר בווינה, בית הספר לעיצוב בווינה, מתחילים לחשוב האם יכול להיות עיצוב אחר. שימו לב, זה מעניין כי זה קורה גם פה באקדמיה. ממש באקדמיה, ואז יש קבוצה של סטודנטים, גם כאן, קבוצה של סטודנטים, הם כבר בוגרים, הם כבר לא סטודנטים שכרגע לומדים, הם כבר סיימו את הלימודים, ויש מרצה אחד בשם אוטו וגנר, אני קצת מתחרטת שלא הבאתי לכם את העבודות שלו, אבל לא נורא, אם בא לכם להסתכל על העבודות של אוטו וגנר, ולהכניס אותם בפדלט שלנו, אז you are more than welcome,
זה מעצב, אגב, שאני מאוד מעריצה. טוב, אין מה לעשות. אז בקיצור, אוטו וגנר המרצה, והחבורה של הסטודנטים מנסים לחשוב אם אפשר לעשות עיצוב אחר, שהוא לא היסטוריציסטי. הם יוצרים קבוצה כזאת של בוגרים של האקדמיה, וביחד עם אוטו וגנר שוברים את הראש מה אפשר לעשות. ומה שהם עושים זה מה שאתם רואים כאן. הבניין הזה שהם מעצבים בווינה, ממש קרוב לרינגשטרסה, זה לא ממש על רחוב הטבעת, זה טיפ-טיפה פנימה, סליחה, החוצה למעשה, מחוץ לטבעת, ותסתכלו על הבניין הזה. הוא מאוד גולמי, מאוד מלבני ומרובע, יש לו שטחים ריקים כאלה בלי כלום, הוא קצת נראה כמו מקדש, אבל לא איזה מקדש היסטורי, אלא משהו בנוכחות הפיזית שלו מאוד מסיבי וכזה חזק. יש לו למעלה על הראש שלו כדור שעשוי מעלים מוזהבים. בחזית כתוב, כאן כתוב, לכל זמן יש את האומנות שלו, ולכל אומנות, וכל האומנויות חופשיות. או, אני אוהבת את כן, יפה שקד, האם זה נראה כמו כתר יווני? אולי בהשראת הכתר היווני, שזה כזה מין, כזה ככה, נכון? אז כאן זה ממש כדור שלם. אגב, האנשים שממש לא אהבו את הבניין הזה, הוא לא היה כזה אהוד בהתחלה, קראו לזה כרוב, הבניין עם הכרוב. אז זו הייתה האסוציאציה שלהם. פה יש מדוזות מהמיתולוגיה היוונית באמת, ותראו מאחורה את המקטע הזה של העלים, שהוא ממש נמצא כאילו כמו צמח גזור עם ענפים, טבע נשלט ומהונדס לתוך מבנים. גם כאן על הפינה של הבניין יש מין צמח כזה, שגם הוא עם, כאילו שוב, גם כאן, אנחנו בכלל באוסטריה, אנחנו לא בגלסגו, ויש לנו משהו די דומה. בניין לבן פשוט, עליו יש קישוטים טבעיים מעולם הטבע, בהפשטה, כשהטבע נשלט לתוך ריבועים, או פה במקרה הזה, מלבנים. כאן בחזית, יש משהו שהוא כמו נחש, שהוא יוצא מתוך החריץ, ונכנס פנימה ואחורה. גם כאן, כמו באסכולת גלסגו, יש סימטריה. סימטריה בחזית. כן, אני מסכימה, נויה, שזה קצת יותר מזכיר. את אומרת, מזכיר את האר נובו הקלאסי? I don't know. אני לא יודעת. אני לא חושבת שזה מאוד רחוק משם. בוא נראה. אולי יותר מגלסגו? אולי. יעל שואלת, האם שתי הקבוצות ידעו אחת על השנייה? תכף אנחנו נראה שלקח להם קצת זמן ובסוף הן גילו אחת את השנייה. כן. אבל בהתחלה הם מתחילים ועושים את הדברים האלה בנפרד לגמרי. תסתכלו רגע על הבניין. אתם רואים שכתוב פה ור סקרום? זה כתוב בחזית. זה אפילו קצת גם מזכיר את הטיפוגרפיה של אסכולת גלסגו, אבל הם לא ידעו אחד על השני בהתחלה. ור סקרום, האביב הקדוש, זה המוטו של הקבוצה, וזה השם של המגזין שהם עיצבו. תסתכלו על המגזין הזה, יש לכם פה לינק לראות את כל השערים שלו, הבאתי לכם 6, אנחנו רואים פה מבנה מאוד יוצא דופן למגזין, זה כמעט ריבוע, אני חושבת שזה 28x30, זה מעין ריבוע קצת פחוס כזה, כאילו, אני מדברת הרבה, אני נורא רוצה שאתם תדברו, ואני גם רוצה שישאר לנו זמן, אז בואו תגידו לי, מה מאפיין את העיצוב? מה מאפיין את העיצוב של הוור סקרום? כן, הם מאוד שונים, אני חושבת מה היה גם, שהם מאוד שונים מגלסגו, מכל מיני בחינות, אבל אני רוצה שנאפיין את זה. כן, הקבוצה הזאת נקראת הסציון הווינאי, אסכולת הפרישה.
למה פרישה? פרשו מהאקדמיה. באקדמיה מלמדים אותנו לעשות עיצוב היסטוריציסטי, להעתיק את היוונים. אנחנו פורשים מהאקדמיה, עוזבים את האקדמיה ומציעים משהו חדש לגמרי. אוקיי. כן, יעל כותבת, they are much more tame and even boring, כאילו זה הרבה יותר מרוסנים ואפילו קצת משעממים, יכול להיות, יכול להיות. אני חושבת, תשמעי, אולי אותנו זה קצת משעמם, אבל אז זה היה מאוד מלהיב, כי זה באמת היה דבר שלא הכירו באותו זמן. קודם כל, נכון, יש פה באמת שני צבעים, יש פה טבע, הטבע הזה נמצא בתוך ריבועים, נשלטים, תראו הנה, הצמח בוקע מתוך, אמנם בוקע מתוך העציץ ומפרק אותו, אבל כל הדבר הזה נמצא בתוך מלבן, ושעוצר אותו כאילו, קוטע אותו. כן, שימוש די מינימליסטי בצבעים שהם גם די, הייתי אומרת, נמוכים או עכורים ודהויים כאלה, קצת דומה לאסכולת גלסגו, למרות שהם לא ידעו עדיין אחד על השני. כן, יש כאן את העניין היפני הזה של האוקיו-אה, נכון? אנחנו רואים את זה לא רק בכתמי הצבע, אלא גם באופן החיתוך של הקומפוזיציה. מה עוד? יופי, אתם נהדרים. כן. Nature is trying to overcome the vase? איפה vase? כאילו, לא, ואז לא ידעתי איך לרשום את זה באנגלית, אבל אין לי מקלדת. דיברתי על הכי שמאלי שדיברת עליו מקודם, שהעץ כמעט יוצא לא יודעת איך אומרים את זה, אבל זה כאילו נראה כאילו הטבע ממש מנסה להתגבר על מה שניסו להכניס אותו בפנים. מעניין, ממש ניתוח מעניין, יופי, תודה, אהבתי. כן, בואו נראה מה עוד. כן, האסכולה הזאת נקראת הסציון הווינאי. הנה, רגע, יעני. הסצסיון הווינאי. ויאנה ססשן. אוקיי. זה הכל זה, אגב, אלפרד רולר היה המעצב הראשי, אז הוא זה שבעצם הכתיב את התו העיצובי. תראו, סליחה רגע, אני רק רוצה להגיד עוד דבר. אתם רואים את המבניות הפחוסה הזאת, זה ריבוע, מאוד דומה למה שקורה על הבניין, נכון? הבניין מעוצב באותה צורה. יש לנו אזורים ריקים, שאין בהם אינפורמציה, כמו על הבניין, ויש לנו אזורים שבהם הטבע נשלט. כנ"ל לגבי הטיפוגרפיה, שהיא בתוך איזה מין בוקס כזה, נכון? היא ממש בתוך בוקס. פה זה טיפה יותר פרוע, החלק התחתון יותר דומה לבלגי, לעיצוב הבלגי, אבל כאן יש איזה מין, בכל זאת איזה מין נוקשות מסוימת. כן. תראו, שימו לב אגב שבכל אחד מהשערים, השם ורסקרום כתוב אחרת. אנחנו נגיע למתי הומצא הרעיון של הזהות העיצובית, עדיין לא. אוקיי. טוב, יופי, אתם נהדרים. בואו נמשיך הלאה, יש לי 10 דקות. אוקיי, אז תסתכלו על עבודות אחרות, אלה גם אלפרד רולר, תראו מה הוא עושה כאן, הפורמט הוא פורמט צר וארוך, פורמט הצר והארוך תמיד מזכיר לנו את הגותיקה, את הבניינים הגותיים, אבל זה לא גותיקה פר סה, יש לנו כאן שימוש בצורות גיאומטריות, שטוחות לחלוטין, כדי ליצור עניין וטקסטורה. הכרזה הזאת, אני די בטוחה, זה 1902 כבר, זה בטוח בהשראת בהשראת אסכולת גלסגו. איך אני יודעת את זה? 100%, לא רק בגלל השנה. איך אני יודעת שהכרזה הזאת היא השמאלית? זה 100% השראה מאסכולת גלסגו. קלימט היה חלק מהתנועה, גוסטב קלימט. בשנה הזאת הם כבר הכירו, אבל איך אני יודעת 100% שהם כבר הכירו? כי יש פה אישה עצובה, זוהר, נכון, נכון. אני חושבת שרואים שזאת אישה, יש לה חזה גם, כאילו אולי זו דמות של נקבה, אני יודעת. זה אפל וקודר, ורואים שיש פה איזה מין בד שקוף, כי רואים את הבגד שלה, את הגוף שלה דרך, כמו באיור של פרנסס מקדונלד, היא מחזיקה כדור מוזר, אוקיי? זה לתערוכה של הסציון הווינאי בבניין הזה. הבניין שהראיתי לכם זה בניין התערוכות. זה הבניין שבו
הם הציגו את כל התערוכות שלהם, ותסתכלו, יש פה מין משהו קודר מעליה, שממש מכופף אותה. בואו נסתכל גם על הכרזה הזאת, פה כבר אין לנו אישה בכלל, יש לנו רק שימוש בצורות גיאומטריות, מעין איזה משולש וריבוע מודבקים אחד לשני, וכתוב פה סצסיון, כן. ותסתכלו אבל על הטיפוגרפיה, הטיפוגרפיה שונה מאוד מאסכולת גלזגו. מה מאפיין אותה? איך נקרא לסוג כזה של טיפוגרפיה? איך נקרא לזה? זה בלון, זה מאוד בלון, זה מגיע מאיפה, היסטורית? מאיפה זה מגיע? לא, דווקא לא מרומא. מרומא אותיות דקות. מגיע מהגותיקה, נכון נטע? זה מגיע מהגותיקה, זה אותיות שחורות, נכון, מאיה? אותיות שחורות, זה בלק לטר. זה בהשראת הבלק לטר הגותי, אנחנו רואים פה גרסה של בלק לטר, של אות שחורה, שהיא מאוד משחקית, כמו שכתבתם, וממש נראית, כאילו נדחסה לתוך תבנית, נכון? כאילו יש לי תבנית, כאילו שאפיתי לחם, וזה כזה התנפח לתוך התבנית, ויוצר לנו נראות כל כך כהה עד כדי כך, שהקווים של הנגטיב נראים כמו האותיות, נכון? ברוב שזה כל כך כהה, אנחנו כמעט קוראים את הקווים של הרקע, כן, אוקיי. אז מה שקורה זה אני אראה לכם גם את זה, הבטחתי לכם שאנחנו נראה את קולומן מוזר, נכון? אז הנה קולומן מוזר, הוא בעצם, אני אדבר קצת עכשיו, לא יותר מהר, אבל אני קצת אדבר יותר מכם, אוקיי, בסדר. אבל אתם יכולים להמשיך כל הזמן לכתוב בצ'אט, אם יש לכם מה להגיב. קולומן מוזר, הוא מעצב אוסטרי, שמוציא לאור ספר, שקוראים לו המקור של איתור של משטחים. איזה משטחים? כל המשטחים. משטחים לרצפה, משטחים לאמבטיה, משטחי קיר, וולפייפר, גם זה וולפייפר, ומשטחים אחרים. תראו מה הוא עושה. הוא לוקח דוגמה ומייצר פאטרן בהשראת הטבע, רחוק מהטבע, אבל בהשראתו. גם הטיפוגרפיה שלו היא אותה טיפוגרפיה צומחת כזאת. כאן יש לנו נשים, זה אולי באמת יותר דומה למוחה. אני חושבת גם שקד, אני חושבת שזה באמת יותר דומה למוחה, אבל בפנים זה מאוד מאוד שונה. תראו את העלים האלה שמתחברים אחד לשני, או כאן, מה זה? חרקים, חיידקים, קופים, אני לא יודעת, תביאו את האסוציאציה שלכם, זה מאוד מאוד מוזר. פה כבר רואים קצת יותר דמות של אישה, זה מעין בת ים שמכונסת כלפי אחור, כאילו הזנב שלה וזה לאמבטיה. אז אנחנו רואים פה מצד אחד ים, בועות וים שמתפרץ, ואת האישה הזאת, ועל האישה משוכפלת. אבל אתם רואים שפעם אחת היא מסתכלת למטה, ופעם אחת היא מסתכלת קדימה, ואני ממש יכולה לראות פה, תראו, היד שהיא עושה, תנועת היד שהיא עושה, העקומה הזאת, אני רואה את פרנסס מקדונלד עושה את הדבר הזה. כן. מזכיר דבורה? מעניין. ועל זה יש מין קווים. בקיצור, יש לנו גם כאן יש לנו התקסמות מהטבע, אבל אנחנו מתרחקים ממנו בסכמטי, במגמה הסכמטית, אנחנו מתרחקים מזה לתוך עולם הרבה יותר גיאומטרי. כן. טוב, נמשיך הלאה. הדבר האחרון שאני רוצה להראות לכם, זה את הקבוצה שהם הקימו. כן. אז יש לנו את הסציון הבינאי, שזה כל המעצבים והאמנים, כולל אגב גוסטב קלימט, שמחליטים שהם פורשים מהאקדמיה, עוזבים את האקדמיה ועושים אומנות אחרת, עיצוב אחר. חלק מהחבר'ה בקבוצה הזאת מקימים סטודיו עיצוב פרופר. סטודיו עיצוב, לוקחים מקום, הנה המקום, ככה הוא נראה, הם קוראים לזה הסטודיו הבינאי, הוויינר ורקשטאטה, ועכשיו הקבוצה הזאת מחליטה ליצור ביחד, הנה זה גם קולומן מוזר,
זה הגרפיקה שהוא עשה להם. הנה הפרח, פרח שהוא ריבוע מחולק ל4, נמצא בתוך מסגרת, בתוך מסגרת, בתוך מסגרת, אוקיי? כן? טבע נשלט, טבע בשליטה. הם עכשיו מחליטים לעצב ביחד, כל אחד בתחום שלו, גרפיקה, ריהוט וכן הלאה, לעצב באותו סגנון, ביחד. איזה סגנון? הסגנון החדש, הוויינר ורקשטט סציון וינאי. בואו נראה מה הם עשו. זה ממש השקופית האחרונה לפני שאני מסכמת. תראו, זה שמות ענקיים בעולם העיצוב, קולומן מוזר, יוזף הופמן, יוטה סיקה, דיטה מוזר, ג'יזלה ליננשטיין. הם החליטו שהם לוקחים את הריבוע והופכים אותו למוטיב המרכזי. הריבוע הזה, הדוגמה הפשוטה הזאת, בה אנחנו יכולים להשתמש כדי ליצור סוג של פאטר, סוג של מטריצה כזאת, שאיתה אנחנו נאתר את העבודות שלנו, והיא תקנה משמעות ומין סדר הגיוני לתוך העיצוב. תראו את העבודה של קולומן מוזר, עם השחמט הזה של הכיסא, העבודה הזאת של יוטה סיקה מעצבת בזכוכית. תראו, אני חייבת להודות שכשאני הסתכלתי על זה הייתי בשוק שזה מ-1905, זה כל כך מתקדם מבחינת העיצוב, ממש, כן, כאן אני כבר אי אפשר לראות פה את הטבע בכלל, זה ממש עבודה גיאומטרית. עמית, התחברת? הכיסא שחמט מהמם? טוב, העבודות של קולומן מוזר באופן כללי, גם של יוזף הופמן, תראו מה הוא עושה כאן, הגב הארוך מחולק לריבועים כאלה, הדברים האלה מאוד מאוד דומים למה שנעשה באסכולת גלזגו. כשהם הבינו מה שהגלזגואים עושים, הסטודנטים הצעירים האלה, החבר'ה מהסציון הזמינו אותם להציג תערוכה בבניין שהראיתי לכם. הורדתי את השקופית הזאת כדי לא להעמיס, אבל אם בא לכם להסתכל, החבר'ה של אסכולת גלזגו מגיעים לסציון הווינאי, מביאים עיצוב גלזגואי, מביאים עיצוב מגלזגו ומציגים שם. וממש חלק מהעיצובים, כל מה שיש לו גב ארוך כזה, זה ממש כבר השפעה מאסכולת גלזגו. שתי התנועות האלה בעצם התמזגו יחד. תראו את לוח השנה הזה, לוח השנה הזה של דיטה מוזר, הדמויות הארוכות, נראות קצת אפילו נוצריות, הדמויות הארוכות האלה מאוד מזכירות את מה שנעשה באסכולת גלזגו. דמויות ארוכות, שטוחות, אפשר לראות פה את יפן, אפשר לראות פה את אסכולת גלזגו, אני מקווה שאתם מקבלים את הרגישות, את הניואנסים האלה. והטיפוגרפיה היא בתוך קופסאות. זה הבניין התערוכות של הסציון, הדר, לשאלתך, זה בניין התערוכות של הסציון. אוקיי, אני רוצה לסכם. יש לנו כאן שתי מגמות שונות. מגמה אחת של האר נובו היא המגמה האורגנית. במגמה האורגנית הכל צומח, פורח ומתפרץ. השיער מתפרץ, הצמיחה כלפי מעלה, המופע אפילו של הבניין, של האישה, של הדמות, הכל לפשוס, חושני, בשרני, מלא, צבעוני, חוגג את הטבע, חוגג את החיים. לעומת זאת, המגמה הסכמטית באה לשלוט, לסגור, למסך, לתבנת את הטבע. הטבע תמיד נשלט פה. האיתור, לפעמים אין טבע. לפעמים זה כל כך רחוק, זה כבר ממש גיאומטרי. בכיסא הזה למשל, ובעבודה הזאת של יוטה סיקה. הצבעים הרבה יותר נמוכים, הרבה יותר עכורים. הכל יותר נמוך, שטוח. בא לבאס, אני לא יודעת, סתם אני מגזימה קצת באיך שאני מדברת. אז אני רואה את השאלות,
כן. כן, מה שאני מדברת על המגמה הסכמטית פה, תראו, המגמה הסכמטית זה גם אסכולת גלזגו וזה גם הסציון אבינאי ביחד. וזה בכלל מעצבים ברחבי העולם שעבדו בגישה הזאת, הם לא חייבים היו להיות סקוטים או אוסטרים, הם לא היו חייבים להיות. זאת גישה מסוימת, גישה עיצובית מסוימת, שאומרת, אנחנו צריכים לעשות אומנות חדשה, ואנחנו צריכים, כדי לעשות אותה, להתעלם מהעבר, להתעלם מההיסטוריה, ואנחנו נסתכל על האופן שבו אנחנו יכולים למשטר את הטבע, לשלוט על הטבע, וליצור איתור וצורניות חדשה הרבה יותר גיאומטרית. כן. אוקיי, אז בואו רק נסתכל על זה מבחינת הכרונולוגיה. אנחנו פה, באר נובו. המגמה האורגנית מתחילה ממש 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 בהתחלה, 1890 וקצת נניח. המגמה הסכמטית מופיעה כמעט מיד אחריה, ממש כמעט מיד אחריה. מה שאני אשמח אם תעשו, כן, לשבוע הבא, קצת סליחה שגנבתי לכם כמה דקות, זה פשוט להמשיך את אותו לוח של אר נובו, אבל מעכשיו לעלות רק סגנון סכמטי, וזהו, רק עיצובים בסגנון הסכמטי. אוקיי? אז אתם לוחצים פה על הלינק הזה, אתם מגיעים לאותו לוח פדלט שהוא כבר מלא מלא באר נובו אורגני, וממשיכים הלאה ומעלים אך ורק סכמטי. זהו, אני סיימתי להיום, אני מקווה שהיה לכם מעניין. אפשר גם להגיע כמובן ללוח דרך המודל, שתכף הנה הוא פה, אפשר להגיע אליו דרך המודל, רק רגע, כן? להיכנס פה. רגע. סליחה, זה פשוט מסתיר לי. משימה אר נובו אורגני. ואני אכתוב פה, אני פשוט אעתיק את אותו אחד ואכתוב אר נובו סכמטי. טוב, אני סיימתי את ההקלטה, ואני נשארת פה כמובן לשאלות שלכם.